אנחנו משוחחים היום עם הווטרינר דוקטור טל מאייר. שלום לך. אנחנו מדברים היום על טיפול מונע מפני מחלת הכלבת. אולי נתחיל בהגדרה, מהי מחלת הכלבת בכלל? מחלת הכלבת היא מחלה שנגרמת על ידי נגיף, וירוס הכלבת. היא מחלה שפוגעת במערכת העצבים, היא מחלה שעוברת ממקום הנשיכה דרך מערכת העצבים עד המוח, פוגעת במוח ומשם עוברת לבלוטות הרוק, ולכן כל מי ששומע על כלבת מיד חושב על כלב מרייר. הסיבה היא שהנגיף עבר לבלוטות הרוק ומשם הוא גם מדבק הלאה לבעל החיים הבא. המחלה היא בעצם מחלה שפוגעת במערכת העצבים, והיא מחלה קטלנית שיש לה 100% תמותה בעולם כולו. 100% תמותה, כלומר כל מי שחלה במחלה ימות ממנה. זה לא אומר שכל מי שננשך או נדבק במחלה ימות, אלא רק מי שחולה במחלה. מי עלול להידבק בה? כלבים, בני אדם? מחלת הכלבת מדבקת לכל היונקים, כל בעלי אדם החם, כל היונקים. המחלה פוגעת החל מעכברים קטנים, חולדות, חתולים, כלבים, בני אדם, פרות, סוסים. בארץ בשנים האחרונות יש התפרצות של המחלה באזור הצפון. יש לנו דיווחים גם על כלבים ועל תנים ועל שועלים ועל פרות ועל סוסים וכבשים, כולם נגועים במחלה. רק לפני מספר שבועות היה דיווח על בחור ישראלי שטייל בסין ונדבק במחלה ומת, כך שכל היונקים עלולים להידבק בכלבת. האם הקביעה שלך שבעצם שאי אפשר להירפא ממחלת הכלבת היא עניין סופי, אין שום דרך לטפל בזה, טיפול מיוחד, טיפול חירום שיכול להציל את הבן אדם? כמו שציינתי קודם, בעצם השלב שממנו אין מרפא זה שלב המחלה עצמו, שהוא בעצם רק בעשרה ימים האחרונים של כל האירוע הזה, ואז מתים ממנו, ומי שחלה ימות. לעומת זאת, שלב הנשאות של המחלה הוא יכול להיות מאוד מאוד ארוך. הנגיף מתקדם בערך במהירות של מילימטר ביום, כלומר, אם הבן אדם קיבל ביס ברגל, עד שהנגיף יגיע למוח, יש לנו המון המון זמן שבו יש לנו זמן לטפל ולעזור לאותו אדם או לאותו בעל חיים שנמשך. בשלב הזה של הנשאות אנחנו בהחלט נותנים זריקות כנגד כלבת, אנחנו נותנים נוגדנים של כלבת לבן אדם בשביל להתמודד עם המחלה, ובשלב הזה יש הצלחות טיפוליות טובות מאוד. לעומת זאת, מהרגע שהגיע הנגיף למוח ויצר את מחלת הכלבת, אני חושב שיש דיווח אחד עד היום בכל העולם של בן אדם שהחלים מהמחלה, כלומר מבחינתנו 0% החלמה. אולי תוכל לפרט לנו את הפרוטוקול של טיפול מונע כנגד כלבת, מה עושים ברגע שאתה נמשך, מה צריך לעשות, כמה טיפולים, כמה זריקות? לגבי מי שאחראי קודם כל על כל נושא הטיפול כנגד כלבת בבני אדם, למרות שאני מקבל עשרות שיחות כאלה בחודש, הם משרד הבריאות והרופאים של משרד הבריאות. כך שאני לא קובע את פרוטוקול החיסונים לבני אדם. לעומת זאת, האחריות על חיסון בעלי החיים היא כן שלנו, ועל מנת לעמוד גם בדרישות החוק וגם למנוע את מחלת הכלבת, אנחנו ממליצים לחסן כלב פעם בשנה, מגיל 3 חודשים, בכל חייו פעם בשנה כנגד כלבת, וחתול, אנחנו, מאחר והחוק לא מחייב את זה במפורש, ממליצים לחסן פעם בשנתיים, בעיקר חתולים שיוצאים מהבית, בעיקר חתולים שנמצאים על אזורי הספר, אם זה חתולים באזורים נגועים כמו באזור הצפון, רמת הגולן, ואם זה חתולים שנמצאים על, נקרא לזה, הקו הירוק, וגובלים ברשות הפלסטינאית, ששם גם כן יש אירועים של כלבת. עד כמה החיסון אפקטיבי? החיסון, זו שאלה מצוינת. הסיבה שאני צוחק זה שבכל חיסון, על מנת להוכיח את האפקטיביות שלו, צריך לבצע מבחן הוקעה. כלומר, לחסן את בעל החיים או לחסן את הבן אדם, ואז להזריק לו את גורם המחלה ולראות האם החיסון מצליח או לא. מאחר וזו מחלה עם 100% הצלחה, אף אחד לא יעיז לעולם לעשות מבחן הוקעה כזה בבני אדם, וגם בכלבים מאוד מאוד בעייתי.
ולכן אנחנו מניחים, אני חושב שעשו את זה בעבר, בשנים קודמות, עשו ניסויים כאלה בבעלי חיים, היום כמובן אף ארגון לזכויות בעל החיים לא יאשר ניסוי שכזה, שיוביל למוות בייסורים של בעל החיים, ולכן השאלה היא שאלה טובה, אבל קשה לנו באמת לדעת את התוצאות האמיתיות. וטרינר דוקטור טל מאייר, אני מאוד מודה לך, תודה רבה.